עוד מנעול ועוד מנעול ועוד מנעול ועוד מנעול. תנו לנו להתאים לכם את המנעול שלכם. מנעולים חכמים מציפים את השוק ואתם מבולבלים, התבלבלתם מהמחירים, מהסוגים שלהם. בואו תנו לי להתאים לכם את המנעול החכם הבא שלכם ולעשות לכם סדר בכל הסוגים. המנעול החכם הראשון שאני אציג בפניכם היום הוא הנוקי, מנעול אירופאי מאוסטריה. המנעול מתלבש על הצילינדר הקיים, ניתן לשלוט בו מכל מקום בעולם. הוא מאוד פשוט לשימוש, הוא מהווה אופציה זולה למנעול איכותי. מחירו הוא 1,400 ש"ח כולל התקנה שלנו אצלכם. אבל מה? נתקעתם מחוץ לבית בלי סוללה ואתם לא יכולים להיכנס? בדיוק בשביל זה יש לנו את הפרו-ויז'ן, מנעול חכם מחברה עולמית שמגיע עם אביזר של קודן וטביעת אצבע. מקישים קוד, שמים את האצבע על החיישן ונכנסים לדלת במהרה. ההורים שלכם רוצים להיכנס הביתה לטפל בילדים, לא צריך להשתמש באפליקציה, לא צריך לעשות כלום. נותנים להם קוד, הם נכנסים ואתם עם ראש שקט. המחיר שלו מאוד אטרקטיבי, 1,800 ש"ח כולל התקנה שלנו אצלכם, מנעול שאני אישית מאוד אוהב. אבל אם אתם רוצים הגנה אולטימטיבית לבית שלכם, זה המנעול בשבילכם. מנעול חכם יהיה ליינוס שמגיע עם צילינדר מוגן פריצה ושכפול, מגיע עם קודן ושליטה נוחה מאוד באפליקציה. בגלל הצילינדר המוגן, אני אישית ממליץ את המנעול הזה לאנשים בעלי בתים פרטיים, בתים שיש להם יותר סיכון לפריצה. והמחיר שלו לא כזה יקר לעומת השקט שהוא נותן לכם, 2,000 ש"ח כולל התקנה. ולמי שאין שקט בבית, אני מציג בפניכם את המנעול החכם הבא, ה-Elock Wise, מנעול אסתטי שמתאים לדלתות יוקרה, מנעול שיש לו הרבה פונקציות כגון צ'יפים, שלטים, טביעות אצבע, קודים וכמובן מפתחות חירום. המנעול מאוד נוח לשומרי שבת ונוח בכללי לכל מי שרוצה לפתוח את הדלת מרחוק. המחיר שלו טיפה יותר יקר, 2,400 ש"ח כולל התקנה, אבל זה המנעול המנצח בשביל כולם. אם אתם עדיין מתלבטים, תשאירו כאן פרטים ונתאים לכם את המנעול החכם הבא שלכם.